אצל תינוק שנולד באמצעות לידת וקום התגלה שיתוק ביד שמאל. ההורים טענו כי הרופא המיילד ובית החולים התרשלו בכך שביצעו את ההליך הרפואי של לידת וקום שלא לצורך. בית המשפט קיבל את עמדתם של ההורים ופסק להם פיצוי בסך של כ-1.7 מיליון ש"ח. ערב טוב עורך הדין דוקטור ערן אגו, מומחה לרשלנות רפואית. ערב טוב. דוקטור אגו, מקריאת פסק הדין הבנתי שהרופא ובית החולים טענו כי הם לא התרשלו, והטובים מצידם הביאו מומחים שטענו שכן הייתה רשלנות. הנתון הזה מעלה שאלה כללית, לפחות בעיניי, בענייני תביעות רשלנות רפואית. הרי השופט הוא אינו רופא. איך הוא יכול להכריע בין חוות דעת רפואיות? כמו כל חוות דעת של מומחה מוגשת לבית משפט, כך גם חוות דעתו של מומחה רפואי. למעשה היא אינה אלא ראיה במסגרת כלל הראיות המובאות לפני בית המשפט. ובית המשפט רשאי להסתמך עליה או לדחות אותה. כשהוא מוצא זאת לנכון בהתאם לשיקול דעתו. כך שמובאות בפני השופט חוות דעת של הצדדים, הוא מתרשם מחוות הדעת, כפי שהיה מתרשם מכל ראיה שהייתה מוצגת לפניו. כמובן כי להסמכתאות עליהן נסמכות חוות הדעת משקל רב בהכרעתו של השופט. כדוגמת מה הגישה הטיפולית הקבועה בספרות הרפואית והפרקטיקה המקובלת באותה עת. עמידה לבחינת הרשלנות היא תהיה זה של הרופא הסביר בנסיבות המקרה. כלומר, החלטותיו ופעולותיו של הרופא צריכות להיות מבוססות על שיקולים סבירים וברמה המקובלת. היינו, על הרופא לבסס את החלטותיו על הידע העדכני, הנתמך בספרות רפואית, בניסיון קדם, והכל בהתאם לנורמות מקובלות באותה עת בעולם הרפואה. דוקטור, במקרה הספציפי, השופטת קבעה שביצוע לידה בוואקום היה רשלני, והיא הסתמכה על כך שבית החולים לא היה לו תיעוד מפורט של הליך הלידה. האם חוסר תיעוד מוכיח רשלנות? תראה, במקרה שהצגת, באמת השופטת קובעת כי הביצוע לידה בוואקום היה רשלני, וזה בשל היעדר התיעוד ברשומה הרפואית, כפי שנדרש. נפסק כי למרות הצורך בתיעוד ברור של לידת הוואקום, כזה שיפרט אם התקיימו התנאים לביצועה, ויתאר את אופן חילוץ העובר, לא נערך תיעוד שכזה. קיימת פסיקה ענפה של בית המשפט העליון הקובעת כי רשלנות רפואית מתגבשת כבר בעצם אי ניהול תקין של הרישומים הרפואיים שחייבים בהם הרופאים המטפלים במוסדות רפואיים השונים. לכן, הלכה פסוקה היא כי אי ניהול תקין של רישומים רפואיים מצביע שלעצמו על רשלנות רפואית. האם רופא כזה שנקבע שהתרשל עומד לדין פלילי או דין משמעתי? תראה, למעשה קיימים 3 מישורים. יש את המישור הפלילי, במקרים מסוימים עלולה הפרת הוראת חוק זכויות החולה להוביל להענשה של מפר החוק לפי הדין הפלילי. המישור השני מדובר במישור האזרחי, תביעות הרשלנות הרפואית שאנחנו מכירים לפי פקודת הנזיקין. וקיים מישור נוסף, המישור האתי. ההפרה של הוראת חוק זכויות החולה עלולה להפר את כללי האתיקה, כלומר הפרה של כללי האתיקה הרפואית שבהם מתאפשר להעמיד רופאים ומטפלים אחרים לדין משמעתי בגין ההפרות האלה. אני מבין שאתה משפטן, עורך דין וגם רופא. לא. אוקיי. דוקטור למשפטים. יפה מאוד, כי בדרך כלל לאחרונה אנחנו מגלים הרבה רופאים שלמדו עריכת דין, ואז הם אלה שמייצגים בדרך כלל בתביעות של רשלנות רפואית, כי יש להם גם את המיומנות הרפואית. נכון, ואכן הדבר הוא מבורך, כאשר לרופא יש את הידע גם מעולם הרפואה וגם מעולם המשפט. דבר בהחלט מביא לתועלת בתיק, אבל צריך לזכור שבסופו של דבר התחום כרופא אינו בא לידי ביטוי במשפט, כי אם כל העניין הרפואי נסמך על חוות דעת של רופאים חיצוניים, ואותו רופא עם אותו אסמכתה רפואית היא לא באה לידי ביטוי במשפט, והוא כל כולו עורך דין כמו כל עורכי הדין המייצגים תיקים ברשלנות רפואית. שאלה אחרונה ברשותך, דוקטור ערן אגו. בדרך כלל הציבור לא מבין שהאירוע שהוא לכאורה נפגע בו הוא חלק מרשלנות רפואית. יש לו אולי תחושות בטן, יש לו הרגשות כאלה ואחרות. בדרך כלל אני מבין שכמות התביעות לרשלנות רפואית היא בדרך כלל מזערית. אני יכול לומר לך שרוב התביעות רשלנות שמגיעות לבתי משפט מתחילות באותן תחושות בטן של המשפחה.
אשר מרגישות שהטיפול שניתן להם או למי בן משפחתם לא היה כפי שלדעתם היה נכון. והרבה פעמים כאשר אנחנו בודקים את התיקים הרפואיים, בודקים את טענותיהם, אנחנו מוצאים שהטענות שלהם היו מוצדקות. קשה למשפחה לבוא ולומר, להצביע על הרשלנות עצמם, תחושת הבטן שלהם, אנחנו מתרגמים אותם לאותה רשלנות רפואית. כלומר, סטייה מן הסטנדרט הטיפולי הראוי והפרקטיקה הרפואית המקובלת. למעשה, כשאנחנו מדברים על תביעות רשלנות רפואית, אנחנו מדברים על אותם מקרים שרופאים או מטפלים חרגו מהסטנדרט הרפואי המקובל והקבוע בספרות הרפואית. כאשר אנחנו מצליחים להוכיח את אותה חריגה מן הסטנדרט הרפואי המקובל, למעשה בית המשפט יקבע שאותו מטפל רופא יתרשל. האם זה נכון שיש קושי למצוא רופאים שיכינו חוות דעת כנגד חבריהם למקצוע? אתה נוגע בנקודה מאוד חשובה. אכן הדבר במקרים מסוימים מהווה איזושהי משוכה עבורנו כמי שמייצגים תובעים. משרדנו מייצג תובעים בתביעות רשלנות רפואית. והרבה פעמים אנחנו נתקלים בקולגות שלא מעוניינים לרשום חוות דעת, כי סך הכל מדובר במין גוורדיה תפופה של אנשים שהם למדו יחד או עובדים יחד, אך עדיין יש מקרים שבהם קיימים, יש רופאים שהם המוסר הוא מעבר לכל, ואכן הם כותבים את חוות הדעת. אכן במקרים מסוימים, כמו למשל, כאשר אנחנו בתת התמחות מסוימת, בהחלט אנחנו נתקלים בקושי של קבלת חוות דעת, אבל זה חלק מהמיומנות של עורך הדין המתעסק ברשלנות רפואית למצוא את אותם מומחים. עורך הדין דוקטור ערן נגו, מומחה לרשלנות רפואית, אני מאוד מודה לך על השיחה המלמדת. תודה רבה לך.